הילדים היו בהיקון להישלף ברגע הנכון, הקהל היה מוכן, כמו בקריוקי, לקום על הרגליים לשירת ההמנון. דדי ינקי הרים בחמישי האחרון את האמפי של ראשון לציון עם השיר החם והמיוזע שלו. החצי השני שמאחורי דספסיטו, לואיס פונסי, זה ששר את רוב השיר בו נודה, לא הגיע לפה, אבל הוא שמע ברמקולים שהעוצמה שלהם הונמכה והוגברה על ידי הדי-ג'יי כמו באחרונת הבת מצוות לשמחת הקהל. הישראלים מכירים בעל פה את כל המילים ורוצים הכי לשמוע את עצמם. עוד מה שמדבר אל הישראלים, אתם יודעים, זה בס עם סלסולים, גם לטינים, אבל בעיקר זה שמדברים עלינו ואלינו. ודדי ינקי עשה שיעורי בית. שלום, שלום to everybody tonight. Buenas noches, Israel. I love you guys. Muchas gracias, Israel. Wow. רמון לואיז איילה רודריגז, מה הקשר לדדי ינקי בעצם? לא הוריד את ג'קט האור שלו כל ההופעה למרות החום והלחות של ראשון. הוא הפציץ את הקהל של פסטיבל הרגטון לייב פארק בראשון בשעה וחצי של להיטים במקצב הלטיני הזה, כולם על אותו הביט. גם את הלהיט הזה שלו יש מצב שאתם מכירים. כן, הייתה ערימה של רקדנים ורקדניות, עשן מלאכותי, מפלים של קונפטי, והכל השתלב ממש לא רע בדגל ישראל ששלף אחד הרקדנים לתפארת הדספסיטו שחזר גם בהדרן לשמחת ההמונים. Muchas gracias. Nos amamos. Esta hermosa tierra sagrada. Muchas gracias.